כץ ידידי, היחיד והבריא. סע לתחנה המרכזית ותמצא לי אישה שעזבה הכל מאחוריה וגם מחרה את האוטובוס האחרון. חצי מזמן חייך אתה רווק, אתה רווק. אביך ואמך מחכים שתלך, הם הולידו אותך בעצם, הם מחכים שתתחתן. הרבה שמחות כבר לא נשארו להם, כבר לא נשארו להם. הם מחכים, הם מחכים. גם אתה מחכה איתה, מצפה לאושר שיבוא אי פעם וימלא את לילותיך הריקים. חצי מזמן חייך אתה רווק, אביך ואמך מחכים שתלך. חצי מזמן חייך אתה רווק, אביך ואמך מחכים שתלך. חצי מזמן חייך אתה יתום, אביך ואמך מחכים שתשוב. הם שוכבים לבדם בחושך, הם מחכים לבוא הבן. רק השמחה הזאת רק נשארה להם, עוד נשארה להם. הם מחכים, הם מחכים. גם אתה מחכה איתה, מצפה לנוח בזרועות הוריך ושוב לא לעזוב לעולמים. חצי מזמן חייך אתה יתום, אביך ואמך מחכים שתשוב. חצי מזמן חייך אתה יתום, אביך ואמך מחכים שתשוב. גרדה, שלום, תיכנסו. שלום. אולי תשתו קפה? ברצון. תודה רבה גברת רובינזון, אבל אנחנו הרגע שתינו. גרדה, אני צמא. שלזי, תפסיק, היא באבל. כבר עברו 5 שנים. תהיה בשקט, אתה לא מבין בזה שום דבר. כן, ככה זה. אווירון. כן. אווירון! שלזוויג, איך אתה מעז? אתה יודע שזה מזכיר לה. הוא היה טייס? אמרתי לך להפסיק להתחכם. כן, ככה זה. אולי בכל זאת, תשתו משהו. לא, תודה. לא, תודה. בעצם אולי לא, תודה. נו, בעוד שבוע פסח? כן. פסח! שלזוויג, מה איתך? אתה יודע שזה מזכיר לה. גם פסח?
שמו היה פסח. סליחה, גברת רובינזון, סליחה. על מה? סתם. שלזוויג הוא איש עדין, הוא אוהב לבקש סליחה מאנשים. נפצ'י דפו למרן. סיפרתי לכם שאני מתחתנת בעוד חודש. מזל טוב, גברת רובינזון, מזל טוב. איזה מזל טוב על ראשך, שלזוויג, היא באבל. היא אמרה שהיא מתחתנת. מדהים, אקסטין צ'ייני קראי. בכל אופן, אני רוצה להגיד לך באמת כל הכבוד. לא משנה. את בוודאי עושה את זה מסיבות כלכליות. לא, אני פשוט זקוקה לבעל. אז את ודאי עושה את זה בשביל הילדים. לא, בשבילי. אתם תבואו לחתונה, לא? נבוא. בטח שנבוא. אז כבוד אחרון. כבוד אחרון, כן. מה יהיה עם הצ'קים האלה כל הזמן? בתיאבון. תאכל זבץ. תאכל. תודה. למה אתה לא אוכל? זה מתקרר. תודה רבה. סליחה, איפה כאן השירותים? שירותים? כן, שירותים. תאכל זבץ. אני מתכוון לשירותים נוחיות. וכאן לא נוח לך. לא, נוח לי מאוד. אז בתיאבון. גברת צביה, אני צריך לבית שימוש. זבץ, אתה יושב עם גברות. סליחה, אבל אני לא יודע איך להגיד את זה אחרת. 0-0. מי נגד מי? גברת צביה, אני צריך לבית כיסא. בשביל מה? מה זאת אומרת בשביל מה? אני צריך לעשות. זבץ, אתה יושב עם גברות. סליחה, גברת צביה, אני לא יכול יותר. אני רוצה לעשות פיפי. תכף תגיד שאתה גם רוצה להחזיר את השטחים. מי דיבר על השטחים? אני רק נכנס לשירותים ומיד יוצא. אז מנין לנו הביטחון? מאיפה לנו לדעת? מה זה, את כבר לא מכירה אותי? מכירה? זבץ. בטח שמכירה. זבץ, נכון? כן, זבץ. תראה, היום כבר אי אפשר לדעת. הבן אדם נכנס, וכשהוא יוצא, זה לא מה שהיה מקודם. אני יכול להשאיר לכם את הדלת פתוחה אם זה מה שאתם רוצות. זבץ, אתה יושב עם גברות. סליחה. אני יכול להשאיר לכם את השעון שלי, בבקשה. שוחד, עסקים שחורים, למה? זה שעון מצוין, שוויצרי. באמת קניתי אותו, את שומעת? תראה, זבץ, בואו נדבר כמו שני אנשים מבוגרים. אתה כאן, אני רואה אותך. אתה נכנס, אני כבר לא יודעת שום דבר. עכשיו אתה מבין זבץ. כן. איז אפס. גברת צביה, רק הפעם. אתם אפילו לא תרגישו. בן אדם לא יכול לעשות את הצרכים שלו מבלי שיחשדו בו שהוא הולך להחזיר את השטחים? אוי. זבץ, מה עשית? בנות, זה אבוד. שטח ששוחרר לא יוחזר.
היום ארוך, הלילה עוד רחוק, אך כבר אנחנו מתחילים לדאוג. היספיק לנו הקיץ? היספיקו החיים? הנה באים ימי הקיץ המתוק, שופי שמחה אנחנו מחכים. גניה, תראי מי בא. השכנה שלנו, פרציפלוחה. בבקשה, בבקשה. אולי אפשר להעביר את המלח? גניה, אולי אפשר להעביר את המלח? סליחה, גניה, אולי אפשר להעביר את המלח? מה אתה נובח? מה אתה תוקע? סליחה, גניה. מה אתה צועק עליי כאילו הייתי כלבה? מלח! צועק! פותח פה גדול! להעביר את המלח. ראינו כמוך גבר. מאוד קטן ומאוד רך ולא נוקשה. אז פותח פה. סליחה, גניה, ואולי את מוכנה ולהעביר את המלח. את המלח? רך וקטן ולא נוקשה ובצקי, זה מה שזה. ולא את המלח, גניה. את המלח, מה? את המלח, הוא אומר לי. וכל זה כשמזדקף? אבל מתי בכלל מזדקף לו? חודש אחרי החתונה כבר לא יזדקף לו. אז גניה, הוא אומר לי. שבמשך השנים הוא פשוט לא יכול, את זה הוא לא אומר. אבל אולי אפשר להעביר, זה כן, את זה הוא אומר. סליחה, גניה, הוא אומר. כל הנשים שלו מפעם צוחקות, אומרות, אין שם מה. אין שם מה, זה מה שיש שם. ולא, גניה, אולי תעביר לי. אנשים בכלל יודעים? לא, אנשים שומעים רק את המלח. הכי קל זה להגיד את המלח. ומילא, רך וקטן ולא נוקשה ולא מזדקף ואין שמה, אבל גם לא נקי בכלל. זה מה שסליחה, גניה, ואולי את מוכנה. מטפטף בתחתונים ומשאיר כל הזמן צהוב כמו תינוק. פשוט לא שולט, כי צוחק כמו אידיוט משטויות ולא יכול להתאפק. להעביר את המלח, מה? ואני צריכה לחבס. ואם כבר מצליח פעם ב-20 שנה להזדקף, שופך מיד על המקום. את זה יודעים? לא יודעים. חושבים, גניה, ואולי אפשר להעביר, זה מה שחושבים. אבל על המקום שופך, כי צריך תמיד פיפי דחוף, כי צוחק כמו אידיוט משטויות, ויושב כאילו כלום, כאילו לא, כאילו כן, כאילו סליחה, גניה, וזהו. זה לא הולך ככה, סליחה, גניה, את המלח. לא חייתי, לא נהניתי, לא סיפוק, לא אהבה, לא תאווה, לא גבר, לא אישיות, לא שותף, לא ידיד, לא דיאלוג, לא השכלה, לא הומור, לא כסף, לא הצלחה, לא מעמד, לא כסף, לא סגנון, לא צורה, גועל אחד גדול. לא צריך את המלח. החוצה שלכם!
אבי ז"ל, שהיה אדם ירא שמיים, וגם נקניקייה רותחת, הוריש לי מלבד 10,000 חפיסות גומי מטיב אוסטרלי משובח, גם את מחלת הסוכר, שממנה סבלתי כל חיי, וממנה התעברתי. קום, סע לטקסס, איש מפובק, ובטקסס תפגוש בחורה ושמה ג'יין, ובווילה שלה לפנות ערב מתוק עם קנדון אוסטרלי אותה וג'יין תענך, אהובי איך הופעת. באתי אלייך מקצה האופק ג'יין, ראיתי אותך בסרטי הקולנוע, ואצלי במיטה כשהייתי ישן. הישאר פה איתי, גבר שלי, אחרי המספר היא תאמר לך ג'יין, אתה פה בטקסס, טקסס עצמה, זה לא קולנוע ואתה לא ישן. את כה יפה ואני כה מסריח, איך אדע שאת רוצה בי ג'יין? כל חיי חלפו בקולנוע, ואין לי אמון בעצמי, פשוט אין. אני אוהבת אותך ורוצה אותך, ואני שלך, כפי ששמי הוא ג'יין. והנה ירחי המלאות לפניך, ושדה התירס שלי עד האופק שוכן. אם תהי בחיקי גם 1000 שנה, כמו מעולם חשוך תמיד אביט בך ג'יין. כל חיי הושקעו בקולנוע, ואין לי חיים אחרים, פשוט אין. אני אוהבת אותך ואל תשאל למה, ורוצה להצמיד את שמך לשם ג'יין. ירח דבש אין סופי כמו חלום מחכה לנו, ובמפרץ כבר היאכטה עומדת אחר. קום, סע לטקסס, איש מפובק, ובטקסס תפגוש בחורה ושמה ג'יין. היא תיקח אותך מן האולם החשוך אל המסך המואר, הקורן. וגם חשק פרן לא מעורר כלום, ובגוף נעשה קר ולא נעים. למה אני כזה? למה אני צריך להתאמץ כדי שיהיה לי קצת חשק? למה שום דבר לא יכול לצאת לי? ככה, באופן טבעי. בשביל לאהוב אני צריך להתאמץ, ובשביל שיתחשק לי אני צריך להתאמץ, ובשביל ליהנות אני צריך להכריח את עצמי. למה? חשק. חשק! תראה, אני לא אמשיך לעמוד כאן כמו אידיוט ולחכות שתמלא אותי. או שאתה בא או שאתה לא בא. אתה לא בא. לא צריך. אני מצדי מפסיק לרצות. נו די, איתמר. נשכח עכשיו כל מה שהיה. נתחיל חיים חדשים. איתמר, תראה, מה יש פה? מה יש פה לדודה, שד שדון?
שד שדוביצקי. ותראה איך הוא קופץ, איתמר. תראה, רואה, יופי. הופ, הופ, דיגי דיגידים, הופ, הופ, דיגי דיגידים. יופי. והנה עוד שד. שד ועוד שד. אדון שדוביצקי ואדון שדומוביץ'. ושניהם קופצים השובבים. הופ, הופ, דיגי דיגידים, הופ, הופ, דיגי דיגידים. יופי. ומה יש לנו פה, ביג טוחס. בכלל שכחנו את ביג טוחס, הוא מאחורה, ולכן שכחנו אותו. וגם הוא קופץ. בומס, בומס. כולם קופצים היום, מה זה? יום העצמאות? נו, שובבים. והנה שוקיים, והנה ירחיים, והנה בטן. ובבטן למטה יש מערה סודית, במיוחד בשביל איתמר. והנה פה ושפתיים וידיים וכתפיים, יש כל כך הרבה, והכל של מי? של איתמר. של איתמר החמוד, של איתמר פרח, איתמר מלדה. איתמר רוצה לשחק איתכם עכשיו, נכון? נכון, איתמר? איתמר קקמר ישב עכשיו לשחק עם כל הצעצועים שלו. בוא. איתמר, בוא לשחק בצעצועים של רותי. הפסיקי לעשות צחוק מעצמך, כי אני מתבייש בשבילך. איתמר, אני לא מתביישת. בשביל להחזיק בך אני מוכנה לבייש את עצמי מאוד. לא תחזיקי בי, לא תחזיקי. לאן, איתמר? אני הולך. לא, אל תלך! תזכור איך הקסמתי אותך, איתמר. איתמר שלי. תן לי להקסים אותך עכשיו, תן לי. אני לא מתביישת. לא אכפת לי. תראה מה אתה עושה לי, אבל לא אכפת לי. איתמר, תאהב אותי. רחם עליי, אני לא מתביישת להתחנן. תראה מה אתה עושה לי. אני שונאת אותך, המצבה שלך מוכנה. לא, אל תלך. תן לי הזדמנות. השפלת אותי, הרסת אותי. אני אהרוג אותך. איתמר, אני אוהבת אותך. בוא אליי. אתה לא יודע לאן אתה הולך? אין לך משהו יותר טוב ממני. אם תלך ממני, תשכב לבדך בחושך עד שתמות. אל תלך. אולי הייתי קשה ומפונקת מדי בהתחלה, אבל אני אוהבת אותך. אני אהיה רכה, לא יהיו לי קפריזות. אהיה מה שתרצה. איזה מה שתגיד לי, אני שלך, הנה. את מרטיבה לי את הנעליים, כלבה. את נעלי הזעם שלי. טוב, אני לא ארטיב, אני אבש לך, הנעליים יהיו יבשות. אני לא יכולה יותר. אני אוהבת אותך. אני לא אסבול את זה, להתחיל הכל שוב מחדש. אני אמות. איתמר. אני אהיה טובה. אל תאשימי ואל תייסרי את עצמך, כי בין כה וכה הייתי הולך. אבל למה? ככה. שלום. ומי אתה בכלל שאתה מרשה לעצמך לעזור אותי? איש מקומט עם כובע מקומט! בוער בין הידיים. נטרפו כל המהלכים. שגיתי בכל השיקולים. טיפשה עלובה. ריבית רצית כבר לעשות עם כל החשבונות שלה. טיפשה כבדה עם הרבה בשר. פיקחית, פיקחית. והבשר מתנדנד, מהומה גדולה, אפשר לחשוב מי יודע מה. טוב לך שמנה, יופי לך. בודדה. נמאס לי. אני יודעת, איבדתי אותו.
הבלדה על אדון כמעט וגברת כבר. אדון כמעט אהב את הגברת כבר. הוא כמעט אמר לה, אבל הוא לא אמר. החורף קר היה, הקיץ כבר עבר על האדון כמעט והגברת כבר. גברת כבר תהילה עם האדון כמעט, היא אהבה אותו וכבר נתנה לו יד. הלילה חם היה והירח שט על הגברת כבר ועל אדון כמעט. ועוד אביב חלף וסתיו נוסף נגמר, והאדון כמעט ראה בלב נשבר איך מצטברים כל הרגעים שלא אמר את דבר אהבתו אל הגברת כבר. ועוד שנה חלפה, ועוד שנה אחת, וגברת כבר חשבה על משכבה לבד. איך שכמעט היה, ואיך שכבר עבד לגברת כבר ולאדון כמעט. אדון כמעט אהב את הגברת כבר. הוא כמעט אמר לה זאת. אבל הוא לא אמר. עכשיו כבר באמת היה קצת מאוחר. הרבה אתמול, מעט מאוד מחר. הוגפו כל התריסים בבית אדון כמעט. את בית הגברת כבר כיסה אבק לאט. הלילה כה ארוך, שניהם שוכבים לבד. פה נחה גברת כבר, ושם אדון כמעט. בלדה. אמריקה, אנחנו באים, זכותי ורעי.
כמובן שהייתי רוצה שהיא לא תהיה. לפחות חלק ממנה. למה לי את כולה? היא מלאה שאריות. הראש למשל. מה אני צריך את הראש שלה? זה אוכל כל הזמן, מסתכל עליי, בודק אותי, רוצה ממני. בקיצור, עול אין צורך שלא יהיה. וגם הידיים לוקחות, מחטטות, בזבוז. בכפות הרגליים, עם הציפורניים העקומות והיבלות, ובתי השפי והגב, והצוואר האפה. 2/3 מהאישה הזאת פסולת, לקצץ ולזרוק. שישאר התחת בתור בסיס, ועליו ישר השדיים. שדחת, קציצת אישה של 3 כדורי בשר. רך, שימושי, דקורטיבי, וגם מתגלגל לבד לצדך. אל המים, להשפריץ חלומות מסוג זה. פעם בעודני ילד גיליתי במכנסיי כפתור. כאשר פתחתי אותו ראיתי תחתיו ציפור. ציפור קטנה, רטובת מקור. ילד, היא אמרה לי, אני אביא לך את האושר הכי גדול. אחר כך נעשיתי נער וליטפתי בלילות את הציפור. היא פרסה כנף כל הלילה, רוטטת מכוח עצום. את כל תקוותיי תליתי בציפור. נער, היא אמרה לי, אני אביא לך את האושר הכי גדול. ציפור מכנסי השבת שלי, ציפור תחתוניי המתוחים, זמיר בנגינת הלילות שלי, דרור חלומותיי הנשכחים. בא היום, נעשיתי גבר וליטפתי בלילות את הציפור, והיא מצאה לה טרף, בוחו, וגם שם איזה חור. והיא נקרא ללא מעצור. גבר, היא אמרה לי, אני אביא לך את האושר הכי גדול. חלפו שנים, הזדקנתי, היא נעשתה קצת עייפה הציפור. פה ושם היה כבר צורך להושיט לה יד ולעזור. לפעמים היא הייתה מנמנמת בחור. חבר, היא אמרה לי, תאר אותי כשיבוא האושר הגדול. ציפור מכנסי השבת שלי, ציפור תחתוניי המתוחים, זמיר מנגינת הלילות שלי, דרור חלומותיי הנשכחים. עכשיו הכל כבר עבר, ובמכנסיי עוד רועדת ציפור. ציפור קטנה ומצומקת, כל הלילה רועדת מקור, ודמעה יבשה בקצה המקור. סבא היא לוחשת לי, טעיתי, אתה יכול לסגור את הכפתור. ציפור מכנסי השבת שלי, ציפור תחתוניי המתוחים, זמיר מנגינת הלילות שלי, דרור חלומותיי הנשכחים. זמיר מנגינת הלילות
לפעמים קורה שאדם אומר משהו בלהט, ולפתע ניתז מפיו נטז רוק קטן על בן שיחו. כזאת אירעה על הבחור שקורצה. הוא ישב על ספסל בגן ציבורי בערב קיץ, לצד בחורה שהיה מאוד להוט אחריה. דיבר בהתרגשות על חייו, התוודה וידויים, ולבסוף כשאמר לה הישר מול פניה, אני אוהב אותך. ניתז לו נטז רוק מפיו על סנטרה. הבחורה נזדעזעה וישבה ללא ניע. טיפה קטנה ורטובה מן פנינה מקציפה, מזדהרת לה מתחת לשפתה התחתונה. מטעמי נימוס לא מחתה את נטז הרוק, לא נעים היה לה לבייש אותו. על כן ניסתה להעמיד פנים כאילו מאומה לא הראה. שקורצה לא ידע כיצד לנהוג. להתעלם מן המקרה ולהותיר את נטז הרוק על מקומו, או אולי לנגבו באצבע ולבקש סליחה, אולי לנשקה על סנטרה ולמחותו כבדרך אגב בלשונו או בשפתיו. הוא לא ידע מה לעשות ולא עשה כלום. עבר רגע ארוך. הבחורה לא יכולה הייתה להתעלם מן הנטז. היא חשה אותו כצריבת אש על סנטרה. כל אור פניה בער עליה. שקורצה התלבט בייסורים נוראים. הביט לאדמה, הביט לכוכבים, הוא נע וזע באי נוחות, מבקש פורקן, מבקש לעשות משהו. ראה לרגליו עלה של השער. התכופף קדימה כדי להרימו, ובהתכופפו נפלטה לו פתאום כמו נחירה פתאומית. נפיחת אחוריים קטנה, די חרישית. אך בדממה ששררה בגן הייתה כרועמת. הוא קפץ והתיישב מיד זקוף על מקומו, כלא מאמין למה שמעולל לו גופו העצבני, וכדי לטשטש את הכל, בטש ברש ברגלו באדמה ושאל בקול דק בצורם, תתחתני איתי! את ידו האחת המרוחקת מן הבחורה שלח לאחוריו, מטאטא נואשות את האוויר מאחור, מנסה לגרש את הריח הרע אל מרחבי הים. אף הבחורה נזדעזעה. זעזוע שני תוך רגע לשם הנפיחת האחוריים. היא עיצבה מיד שוב את גופה, מנסה להתעלם כאילו לא שמעה ולא הבחינה. אבל שקורצה, ששלח לעברה מן הצד מבט חטוף, חרד ונכלם, ראה שהיא אינה נושמת. היא ישבה זקופה ועצרה את נשימתה עד יעבור ריח. מזווית עיניה, שהיו עתה מושפלות מטה בצניעות, ראתה אבית של כאב חולפת על פניו של שקורצה, וידעה כי אם תסרב עתה להצעת הנישואים שלו, יבין כי היא מודעת לעניין נטז הרוק ונפיחת האחוריים. יחשוב שהיא בחורה קטנונית ולא ליברלית, המושפעת מזוטות קלות ערך ושופטת אותו עליהן לחומרה, לפיכך מהרה לתקן את רושם הסלידה שעל פניה, ואמרה לו בשפתיים קפואות ומקובצות, כאילו דבר לא אירע, כן, אני מוכנה להתחתן איתך. בידו של שקורצה, המנסה עוד בתנועות ייאוש לגרש את ענן הריח המסרב משום מה להיפרד, קפאה באוויר. כאשר יצאו יחד, שלובי זרוע, ולמעשה מאורסים, היה כבר נטז הרוק יבש, ונפיחת האחוריים מפוזרת וממוזגת שווה בשווה בחלל היקום. ולמרות שאמרה לעצמה הבחורה כי אין בכך כלום, כי מקרים פעוטים ואומללים מעין אלו אינם מעידים על האדם עצמו. בכל מקרה לא הייתה מרוצה, בהחלט לא מרוצה מן העתיד הצפוי לה. ושקורצה כבר לא היה נרגש כל כך. הוא דיבר אליה מבלי להתיז רוק, והמעיים שלו כבר לא היו כל כך רגוזים. הוא היה שקט ושלב ושחק כמו דג במים בתחושת המיאוס הקלה שחש כלפי הבחורה שלו. אשתו לעתיד, הנשענת על זרועו. מיאוס שהלך והתגבר בו עם צאתם מן הגן. הצעת נישואים. כשהייתי
לימים. מזמן, מזמן, הייתי יוצא בלילות, אל הגן, אל הגן, שורק לי שירים ועובר, עובר וחולף, על זונות קשות יום, דברים הרי לב. והייתי הולך לי בודד וחופשי, חופשי, לתקוע נודות כאוות נפשי. נודות עליזים לאוויר הצונן, כמו נקודות, נקודות של חן. כשהייתי צעיר לימים, מזמן, מזמן, מזמן. השנים חלפו ונדמה לחינם, חינם, נעוריי הלילות והגן כבר אינם, כבר אינם, ואני כבר איני מטייל, מטייל לבדי, ואישה משלבת ידה בידי, ואינני בודד ואינני חופשי, חופשי, לתקוע נודות כאוות נפשי. נודות עליזים לאוויר הצונן, כמו נקודות, נקודות של חן. השנים חלפו ונדמה לחינם, לחינם. הצרפתים אומרים, כשאדם הוא נודניק, אז הוא נודניק להרבה מאוד זמן. לפני שנפרד ממני שאל אותי אם מסכים להיפגש איתו גם למחרת. בליבי פקפקתי, אך עניתי לו בחיוב. הוא שאל אותי אם השעה 8 נוחה לי, עניתי לו שכן. אם כך, אמר, אבל לקחת אותך מחר ב8 בערב. טוב, אמרתי. ב8 בדיוק. הוסיף. 5 דקות פחות, 5 דקות יותר, אבל ב8. טוב, אמרתי, אני אהיה בבית. הוא ניסה לנשק אותי על שפתיי, אך אני הסבתי פניי הצידה. והוא אמר, אז ב8, אבוא לקחת אותך מחר ב8. לילה טוב, אמרתי. את לא תשכחי, נכון? אני באה ב8. את זוכרת באיזה שעה אני באה, כן? ב8, אני זוכרת. 5 דקות יותר או 5 דקות פחות, אבל ב8. אמר. ומיד הוסיף. אולי תרשמי לך. את בכל זאת עלולה לשכוח. לא, אני לא אשכח. מוטב שתרשמי, זה יהיה הדבר הכי בטוח. לקחתי פתק ורשמתי. מה רשמת? שאל, 8. הרי לי? הוא הסתכל בפתק. כן, 8, אז ב8. רגע נוסף עיין בפתק. הייתי מעדיף שתכתבי 8 גם באותיות. רשמתי. הוא החזיר לידי את הפתק ואמר, ואל תשכחי להציץ מחר בפתק. ועכשיו, לילה טוב. ולהתראות מחר ב8. הוא המשיך לעמוד ולהסתכל בי. מעיניו נשקף רצון נואש להזכיר לי את השעה 8. לפתע הוציא מכיסו כמה מטבעות, שיחק איתן בידו, הניח להן
להן ליפול על הרצפה, התכופף בשביל לאסוף אותן, פתאום צהל. איזה צירוף מקרי מוזר, 8 מטבעות. את יודעת מה זה מזכיר לי? כן, אמרתי. זה מזכיר לי שמחר ב8 אנחנו נפגשים. ב8. ושוב הייתה דממה, ושוב אימץ את מוחו, אך לשווא, בכתפיים שפוחות, סב על עקביו ויצא. מכיוון שממילא לא התכוונתי להיפגש איתו, חייכתי לי בהקלה ותקעתי 2 גרפצים לעבר הדלת הסגורה. מאחוריה השיב לי מיד קול מעוך. תוסיפי עוד 6, ומה קיבלנו? אל תבכי, יבואו אחרים, ישנם רבים כל כך, ואת חשבת, הוא היחיד. עוד תראי כמה טעית, עוד תצחקי. כל היחידים דומים, כאלה הם באים נעלמים, ומשאירים כתמים. אל תבכי, תפסי. טרילילו, פרסי לך להלילה, שוב זדי נקי, טרילילי, יבואו אחרים. טרילילי, אל תבכי, טרילילי, אל תבכי. טרילילי, אל תבכי, יבואו אחרים, ישנם רבים כל כך, ואת חשבת, הוא היחיד. עוד תראי כמה טעית, עוד תצחקי. כל היחידים דומים, כאלה הם באים נעלמים, ומשאירים כתמים. אל תבכי, כבסי. טרילילו, טרילילו. נשים. וכאן, אדוני, אתה יכול לראות את הספרייה הלאומית שלנו. בכיוון הזה, אדוני. איפה? כאן. זאת הספרייה הלאומית? הלאומית, אמרו לך. זאת הספרייה הלאומית? הלאומית, הלאומית, אמרו לך. תגידי לה שלא תצעק עליי בבקשה. היא נהגת, ואם היא צועקת, אז היא צועקת. סליחה, עליי לא צועקים, אני תייר. בטח שאתה תייר, אז תמשיך להסתכל על הספרייה הלאומית. קיש, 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 קיש. אני לא תרנגול, אני תייר. תרנגול ותייר אינם סותרים אחד את השני. הספרייה הלאומית שלכם היא לא נראית קצת כמו... היא לא נראית קצת כמו... היא לא נראית קצת כמו... כמו מה? כלום. היא לא נראית קצת כמו קופסת גפרורים. למה כמו? זוהי קופסת גפרורים. קופסת גפרורים, אמרו לך. כן, כן, כן. באמת קופסת גפרורים. זה לא ספרייה מאוד גדולה, מה? זו לא ספרייה מאוד גדולה, מה? מה? זו לא ספרייה מאוד גדולה, מה? מה? זו לא ספרייה מאוד גדולה, מה?
לא גדולה מדי ולא קטנה מדי. היא בדיוק לפי המידה שלנו. כן, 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 כן. ואיך אתם מכניסים לתוכה ספרים? ספרים? כן. הוא שואל איך אנחנו מכניסים לתוכה ספרים. תכף אני מכניסה לו את השטוזה, ויהיו לו כבר ספרים. למה היא מתרגזת? היא נהגת. ואם היא מתרגזת, אז היא מתרגזת. כי איפה ראית שאפשר להכניס ספרים לתוך קופסת גפרורים? מה הגודל של ספר ומה הגודל של זה? מה, אתה חושב אותנו לדפקטיביים? אמרתם שזאת ספרייה, לא? בטח שזאת ספרייה ולא הבורדל של אמך זונה. היא קראה לאמי זונה. היא נהגת. ואם היא קוראת לאמך זונה, אז אמך זונה. אמי לא זונה. היא מתיירת, ואני תייר. קיש, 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 קיש. והספרנים? מה הספרנים? לא חשוב. למה? תשאל. אני פה כדי לענות על השאלות שלך. איך נכנסים פנימה הספרנים? הוא שואל איך נכנסים הספרנים. לא להביץ. ספרנים בקופסת גפרורים. על מי אתה חושב שאתה עושה צחוק? מה, הספרנים שלנו גמדים, חיידקים? פוץ! פוץ קטן מארצות הרווחה. אני לא פוץ. אני תייר. ואני לא אשם שהספרייה הלאומית שלכם כל כך קטנה. הוא אומר שהיא קטנה. בטח שהיא קטנה. אם רבי עקיבא אומר שהיא קטנה, אז היא קטנה. קושיות יש לו לרבי עקיבא. שלום רבי עקיבא. חיית פה, בנית פה, תחיה פה איתנו 10 שנים, ואז תשאל שאלות. למה היא קטנה? איך נכנסים פנימה הספרנים? איך מכניסים לתוכה ספרים? אתה יודע מה? מה? אין ספרייה לאומית. גמרנו. הספרייה, איזה... מה זה? זה לא יכול לך. ואולי כדאי לי לחזור אליה אחרי שהוכחתי לה מי פה השולט. ואולי כדאי לי להגר לאוסטרליה, שהיא ארץ מתפתחת ונותנת אפשרויות לאומללים ואומללות. ואולי אני מחפש לי שוב אישה, והפעם עם ישבן קטן. ואולי לקנדה, אבל שם קר. ואולי אני נכנס לבית חולים במצב אנוש, ונפטר סוף סוף. ואולי אני נרתמת לקריירה פוליטית, ומתנקמת בכל הגברים על כל מה שהם עשו לי. מי יודע מה טוב לנו ומה לא טוב לנו. ואם מישהו יודע, אולי הוא טועה. וככה עובר הזמן. אביב וקיץ וסתיו וחורף. פריחות ושלחות. כל עונה כל כך מתאימה כדי לחיות בה. כאילו הכין לך מישהו ציור רקע נהדר לאושר שלך. עכשיו רק קום והיה מאושר. אבל אתה עומד מאובן, לא עושה כלום. שקוע בצער שלך, דוחה הכל למחר. ובינתיים הזמן עובר ואתה יודע שאתה מחמיץ. ועם תחושה מרה של בזבוז וחרטה, אתה עומד ומסתכל, ומסתכל, ומסתכל. ולא עושה כלום. המלפפון בקיץ כה מתוק, מתוק הדובדבן בסתיו, בסתיו, מתוק הדג מלוח לאדם רעב, אדם עייף מתוק לו לשכב. העולם כולו שופע מתיקות, כדור גדול של שוקולד, חלב, חלב. המלפפון בקיץ
לאדם רעב. אדם עייף, מתוק לו לשכב. העולם כולו שופע מתיקות, כדור גדול של שוקולד, חלב, חלב. המלפפון בקיץ כה מתוק, מתוק הדובדבן בסתיו. חצי מזמן